אני מצטער שמפאת ההתפתחויות האחרונות אין באפשרותי להצטרף אליכם הערב לזכרו של יקירנו יעקב ויינרוט, זיכרונו לברכה. יעקב היה דמות ייחודית, הוא היה משפטן בחסד, משפטן גאון, מבריק, עם ראייה חודרת לעומקם של הדברים, והוא הבין לא רק את הלכי הרוח של החוק, את ההלכה של החוק, אלא גם את הכוונות הנסתרות בו. וגם את התאמתם לחיים. הוא התאים את החוק לחיים. הוא היה סנגור בנשמתו. הוא היה איש חסד בנשמתו. והתבררו אחר כך כל מעשי גמילות החסדים שלו בחייו. אני ידעתי מקצת מקצתם. וזה פשוט אומר עוד כמה הוא היה ייחודי עוד יותר ממה שחשבנו. הוא היה הוגה, קורא, חוקר את נפש האדם ומשמעות קיומו, ולכן הוא נמשך לפילוסופים הגדולים. עבורי זה היה תענוג לשבת איתו כחוויה אינטלקטואלית שאפשרה לי לדון איתו על דברים שעניינו את שנינו, והיו רבים כאלה. עם יעקב זה תמיד היה מעניין, אבל יותר מכל הוא היה עבורי חבר, אדם, חבר, אדם שנחלץ לעזרתי פעם אחר פעם, במצבים לא פשוטים, כשאני אומר איך הוא ראה את זה, הוא רצה לחלצני מן העוול, לחלץ את משפחתי מן העוול, כך הוא התבטא. ואני מדבר לא עלינו כאן, אלא עליו, על לוחם הצדק. יעקב היה לוחם צדק, הוא הבין את תעתועי המשפט, הוא הבין את תעתועי החיים, אבל ביסודו הוא היה לוחם צדק. בספק אם נראה עוד אחד כמוהו. ואם נראה,